שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-21 ל-28 בדצמבר 2019. איזה שבוע מיוחד עומד לפנינו, כמה אנרגיות יש בשבוע הזה. אנחנו עם שבוע שהוא עם ליקוי חמה ב-4 מעלות גדי. אנחנו עוברים את הרגע שבו השמש נכנסת למזל גדי, שבעצם זה יום השוויון של, סליחה, יום ההיפוך של דצמבר. בעצם בחצי הכדור הצפוני שאנחנו חיים בו, מדובר על הרגע שבו האור חוזר לעולם. משחר ההיסטוריה, אנשים ביבשות האלה חגגו את חזרת הקיץ, חזרת החום וחזרת החיים אל החיים שלהם, אל הבתים והשכונות והערים והארצות. את היכולת בעצם של השמש להיוולד מחדש ולעלות גבוה בשמיים ולהאיר ולחמם ולהביא חיים. בחצי הכדור הדרומי, איפה שאוסטרליה והפסיפי, נחגוג היום הראשון של הקיץ, היום שמבשר את תחילתה של שיא העונה החמה. וכפי שאנחנו יודעים, צערנו, אוסטרליה סובלת מגל החום הנוראי ביותר שאי פעם נרשם, עם טמפרטורות C, וכפי שאנחנו רואים, אנחנו אפילו לא בשיא הקיץ שם. אנחנו רק בתחילתו. אז לכל אחיי ואחיותיי אל מעבר לאוקיינוס הפסיפי, שהכוח יהיה איתכם, ושכולנו נשתנה מהר מספיק, כדי שאתם תסבלו פחות. הרבה מאיתנו לא יודעים שאחד מהתנאים המאוד מורכבים של קיומם של חיים על פני כדור הארץ, הוא שבחצי הכדור הדרומי יהיה בעיקר ים. העובדה הזאת היא לא אסטרולוגית, היא אסטרונומית לחלוטין, היא מדעית לחלוטין. החצי כדור הדרומי של כדור הארץ, איפה שאוסטרליה והפסיפי, מקבל יותר שמש, יותר חום מהחצי הצפוני. בחצי הצפוני יש יותר אדמה, בחצי הדרומי יש יותר מים. המים מקררים יחסית את החום העודף שמקבל החצי הכדור הדרומי. אם המצב היה הפוך, והייתה אדמה בחצי הכדור הדרומי ויותר ים בחצי כדור הצפוני, לא היו חיים על פני כדור הארץ, שכן עונות השנה לא היו יציבות מספיק בשני החלקים, והפרשי הטמפרטורות היו חריפים מדי לחיים יציבים. עובדה מדעית. אז כל מי שיושב בחצי הכדור הדרומי בשנים הקרובות הולך לחוות את ההתחממות הגלובלית בצורה חריפה יותר מאלה בכדור הצפוני. סתם עובדה. עכשיו, בוא נחזור אל השבוע, בוא נחזור אל הליקוי הזה, בוא נחזור על מה הוא אומר עלינו בחיים שלנו, בוא נחזור למה שהוא יכול להגיד בעולם. אנחנו נכנסים לזמן של מזל גדי. מזל גדי הוא שופט שלא אכפת לו מהפחדים והחרדות שלנו מחד, ולא אכפת לו מהתקוות והחלומות שלנו מאידך. הוא אומר, בואו, נבחן את זה. אם זה מחזיק מים, נהדר. אם זה לא מחזיק מים, זה בשתכם. הוא מביא את זה לכדי מבחן המציאות. והרבה פעמים זה זמן מדכא, כי זה זמן שבו אנחנו מבינים שעלינו לקחת אחריות, להתבגר, להתיישר, שאנחנו חוטפים את המציאות בפנים. מה שנקרא, this is when the chickens come home to roost. אם אתה טיפלת בתרנגלות שלך כמו שצריך, זה הזמן שהם יבואו והם עלו לך את הלול בביצים. שבתאי הוא לא רע, הוא פשוט שם את הדברים במקום. הוא השולט של מזל גדי, בגלל זה אני מדבר עליו. מצד שני, אם העבודה שלך הייתה פחות מטובה, זה הזמן שבו האמת הזאת תעלה לפני השטח, וכמו שהיו אומרים פעם, the shit will hit the fan. החרא יפגע במעברר, ולמי שלא יודעת ולמי שלא יודע, עוד אנקדוטה מעניינת. בתחילת הדרך, הקולנועים לא היו ממוזגים. היו בתקרות מעבררי ענק, חורים בתקרה, בין בעצם אוויר הלילה אל אולם הקולנוע, שהיו מסתובבים ומעבררים את האולם הקולנוע. וילדים רעים וערמומיים אשר לא היה בידם לקנות כרטיס, היו אוספים צועת כלבים, עולים אל הגגות,
וזורקים את אותה צואת כלבים אל תוך המעבררים. ואז אנשים באולם היו אומרים, Oh my god, the shit has hit the fan. אני מפזר את זה על הכל, כן, אני יודע, זה נוראי. ולחשוב שילדים היו עושים כאלה דברים פעם, שזה אפילו הפך למימרה כזאת, זה די מזעזע, אבל הרבה מהאמרות והמימרות שלנו הן מזעזעות כשאנחנו מגיעים לשורש שלהם ממש כמו זו. חזרה לאסטרולוגיה. מבחינת מערכות יחסים, זה זמן לא יציב, ונוס עומד במרובה לאורנוס, דווקא זמן לשדרוגים לא קונפליקטואליים, תהיו יותר סבלניים, תהיו פחות חוצצים, פחות אינדיבידואליסטים עכשיו במערכות היחסים שלכם. דווקא מבחינת היצרים שלנו, זה זמן שאנחנו יכולים לנתב אותם בצורה יותר דינמית, יותר עמוקה, רק להיזהר לא להיות אינטנסיבי מדי לטובתנו האישית. מאדים עומד במשושה לפלוטו השבוע, במדויק ביום שני, עם הכניסה של שמש למזל גדי. יום שני אני רוצה שתיזהרו מאגרסיות, במיוחד בבוקר המוקדם. לא להיות חפוזים, להוריד קצב, אחר כך היום נראה אחלה. שלישי, השמש תעמוד במשולש לאורנוס, זמן לנסות דברים מחוץ לקופסה, לחדש דברים, לא ללכת על המוכר, לא ללכת על הדרך שאתם תמיד הולכים בה. ימים טובים לתקשורת, ימים טובים לתקשורת, ולקראת ה-26 אנחנו מרגישים את האנרגיות מתעצמות, אתם יכולים להרגיש מחוץ לזמן מרחב, ילדים וילדות. העניין של ליקויים הוא זה זמן שבו שינויים עמוקים, מהותיים, מתפתחים. בלי שום קשר לזמן מרחב. דברים יכולים לעבור אלינו, תובנות יכולות להגיע, שינויים גדולים בחיים שלנו יכולים להירקם, בלי שלקח להם את הזמן שהיינו מצפים שיקח להם להירקם. בכלל, זה זמן של תהליכים פנימיים עמוקים. ואם הליקוי הזה נוגע לכם, כלומר אם 4 מעלות גדי נוגעת לכם בנקודה במפת הלידה, או ממול לנקודה, או במרובה לנקודה, אתם תושפעו מהליקוי הזה יותר. אם לא, אתם תושפעו ממנו פחות. דרך אגב, כמעט לא יראו אותו מישראל, הוא יהיה מעל אינדונזיה. הוא אמור להיות מאוד יפה, כי הוא אנולרי, זה אומר שיראו את הקורונה של השמש זוהרת מסביב לירח. המושחר. וזה זמן שבו חשוב להתחבר. הזמן הזה של ליקויים, והזמן הזה של יום ההיפוך של דצמבר, הוא זמנים שמשחר ההיסטוריה האנושות ראתה כזמנים רוחניים של התקיילות שלנו עם איתני הטבע ועם מחזורי הטבע והעונות פה בכדור הארץ, הבית שלנו. זה זמן שלנו לחזור הביתה ולהודות, להודות על המחזוריות הזאת, להודות על האור הזה, להודות על ההתחדשות שקיימת וקורמת גידים בכל אחת ואחת מאיתנו, עם כל נשימה. מה זה השאיפה הזאת שאנחנו עושים? אם לא התחדשות. אתם מרגישים תקועים בחיים שלכם? כל עוד אתם נושמים, זה פשוט לא נכון. פשוט לא נכון. כשהריסון פורד יצא מהאולפנים של לוקאס אחרי שמלחמת הכוכבים הפכה להיט בארצות הברית, וכולם היו אומרים לו ברחוב, הוא אומר, השתמש בכוח, use the force, הריסון, use the force. הוא אמר להם שטויות, force yourselves. תשתמשו בכוח של עצמכם. מה אתם אם לא יוצרים קטנים? תשנו את החיים שלכם. זה הזמן להכיר במציאות, להתבגר, לקחת אחריות, ולהתחיל לעבוד עם מה שיש. מדכא כן, לא נורא. בוא נתחיל לשפר פה את האגן הזה, בוא נהפוך אותו לבוסטן, בוא נהפוך את החצר האחורית הזאת עם החצי צמיג והנדה למשהו שיהיה לנו כיף לשבת בו ולהגיד, וואו. זה לא הגנים התלויים של בבל, אבל היי, אני כל כך שמח שיש לי את האפשרות להיות פה. כל אחת ואחת בחיים האישיים שלהם, ותזכרו, מי שלא משנה את עצמו, לא משנה את העולם. שנו את עצמכם, שנו את העולם. שנה את עצמך, שני את עצמך, שני את העולם. כזה פשוט, הבחירות של כל אחת ואחד מאיתנו. אנחנו הטיפות, אנחנו יוצרים את הזרמים, אנחנו עושים את הגלים. זה הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים להבין עכשיו. האחדות הזאת שמאפשרת גיוון, שמאפשרת שוני,
זה הזמן הזה. ואם אנחנו לא ניקח את הכוח הזה לידיים, יהיה כאן הרבה יותר קשה. זה זמן לקחת אחריות אישית. זה זמן להתיישר לפי מה שנכון לכולנו, לא לפי מה שאני רוצה. לקחת את הילד בתוכנו ולהיות לו הורה אחראי בחיים האישיים שלנו. ואנחנו נוכל לראות את זה גם במגמות פוליטיות, גם במגמות ממשלתיות, גם במגמות, אנחנו מדברים פה בישראל, אז זה ביבי ומרעב. דברים הולכים להסתיים. דברים הולכים להגיע לסוף. גדי לא נותן ליותר מדי דברים להימשך. וככל שהאנרגיה הגדאית הזאת תיכנס עוד ועוד ועוד ועוד, אנחנו נוכל לראות דברים שנופלים לכדי המקום. אם אני לא טועה, כתבתי כתבה על ביבי לפני מספר שנים שהופיע בוויינט, ודווקא דיברתי על הליקוי הזה, ודיברתי שהליקוי הזה דווקא עלול להיות לא טוב, אם אני לא טועה. בוא נראה אם הקוסם יצליח להינצל גם מזה הפעם. אם היה עוד משהו שרציתי להגיד לכם, כן, הליקוי הזה הוא גם בצמידות ליופיטר, הוא מפתח תודעה, הוא פותח, בום, הוא מביא לנו אופקים חדשים, הוא מעלה אותנו כיתה, אנחנו מבינים דברים שלא הבנו קודם, ובגלל זה אנחנו יכולים לקחת על עצמנו את האחריות ולהתיישר, כי אם רק הייתי מבינה את זה קודם, אם רק הייתי מבין את זה קודם, היה לי הרבה יותר קל. הבעיה היא שאנחנו לא פועלים רק על פי התובנות, אנחנו פועלים גם על פי הרגלים במוח הרפטילי שלנו. ופה זה העניין של הלימה שנכנס לידי תפקוד. לעשות צעדים קטנים בייבי סטפס ולעשות אותם בהמשכיות, בקונסיסטנטיות. לא פעם ב, לא לפעם אחת ולהפסיק. זה העוצמה של הזמן הזה. צעדים קטנים ויציבים קדימה. בסוף השבוע יש לנו זמן קצת לא יציב. זמן שאני מאוד הייתי שמח אם אתם הייתם עושים בו דברים חדשים לחלוטין, שבחיים לא עשיתם קודם. וגם מרקורי ייכנס לגדי ויעמיק בעצם את החשיבה, השקידה, ההיגיון, הבגרות, הקצב מועט. הקצב מועט לשם העמקה, לשם שיקול הדעת. אני לא רואה בזה דבר רע. והזמן הזה הוא זמן של חשבון נפש, של כולנו כאחד. ומי ייתן, ומתוך החשבון נפש הזה, ייוולד אור גדול, ממש כמו בשמיים, שיביא קיץ פורח ומואר. אז תודה שאתם מקשיבות ומקשיבים, תודה שאתם משתפות ומשתפים את הסרטונים האלה, כמובן, לייעוצים אישיים, ללימודים פרטיים או בקבוצות, לפנות אליי, כל הפרטים בסוף הסרטון, שנחיה הרבה ונשגשג, להתראות. Thank you.